אתה מכיר את המושג, כולנו מכירים את המושג, ישועת אדוני כערף עין. כולנו מוצאים את זה מהפה, אומרים את זה בשיעורים, אומרים את זה לשני והכל. האם פעם מישהו חש בקרבות ישועת השם כערף עין? אתה רק בא, מזיז את המניד את האף, רואה פתאום שהישוע צצה. תשמעו, מקרה אמיתי שקרה, אמיתי, אמיתי שקרה. היום ראית את זה. מקרה אמיתי שקרה. יהודי אחד לפני 4 חודשים, תשמעו אותו. יש איזה יהודי אחד בירושלים, אני מכיר אותו. הוא יהודי קצת מפורסם, הרבה אנשים מחוץ לארץ רוצים לתרום תרומות, אז הם פונים אליו, הוא בעצם השליח שלהם, תפנה לכתובת כך וכך, שמענו על איזה משפחה נזקקת, תן להם $200. הם באים מבררים על המשפחות שהם רוצות, שהם רוצים לברר, שהם לצערנו יתומים, אלמנות, מסכנים והכל, שולחים אותו בתור שליח שייתן, כי הם מאמינים לו, הוא אדם ירא שמיים צדיק. יום אחד הוא מקבל טלפון מזה, גביר אחד גדול מאוד, ממקום בארצות הברית, ליקוד נראה לי, שם מקום כזה, אמר לו שלום, יש לי צ'ק $7,500, סכום גדול או לא גדול? גדול או לא? נכבד או לא? כמעט 30,000 שקל. 30,000 שקל. תעביר את זה לפלוני אלמוני. מה תשמע, אני בדרך כלל רגיל, $200, 300, $500. $700 הכי הרבה שהצלחתי להעביר לאנשים. כאן 7,500? כמעט פי 11 משמע? הוא אמר לו גם למי להעביר? כן, אמר לו מפורש למי. אמר, טוב, הוא הסתכל מאוד לדעת מה המקרה. הוא בא, הלך לאותו יהודי, לפני 4 חודשים. העביר לו את הצ'ק ל-$7,500. אמר, תשמע, אבל יש איזו שאלה קטנה אליך. אם תוכל להגיד לי מה... אתה מכיר את אותו יהודי? לא, לא מכיר אותו בכלל. אתה מכיר מי ששלח לך? לא מכיר אותו בכלל. אז מה הקשר ביניכם שהוא מביא לך כמה? מה זה מתנה? $7,500? מה הסוד? אמר, תשמע, אני אגיד לך את האמת, את האמת. התשובה היא כזו. אני עומד עכשיו לחתן את הבת שלי. את הבת הראשונה. ולחתן ילד זה לא פשוט. בלי עין הרע, ברוך השם, ומלא הוצאות, מלא הוצאות. אולם, זה אמר, תזמורת, יש כאלה משפחות שהכל על ההורים. הילדים לא מוצאים כלום מהכיס שלהם. הוא אומר, אני יושב ולומד תורה כל היום. יושב ולומד תורה. אבל הגיע הזמן שהבת שלי אמורה להתחתן, ואני יודע שאין לי כלום. כלום, אין לי בכיס, כלום, אין לי. כלום, אין לי. אמרתי לעצמי, אני בוטח בהשם, לא יעזור כלום. הבוטח באדוני חסד, יסובבנו. ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, והיה אדוני, אתה בוטח בהשם, חברו אליו, אתה בוטח בי, אני אהיה הביטחון שלך, זהו. מידה כנגד מידה. אבל, איך אמר רון מקודם? צריך השתדלות. אבל צריך השתדלות. אומר, באתי, רבתי טלפון לחבר שלי, גם הוא אברך כולל בליקוד בארצות הברית. אמרתי לו, תשמע, אני עומד לחתן את הבת שלי עוד מעט. אין לי שקל. אין לי כלום, באמת, אין לי כלום לחתן. אם אתה שומע בארצות הברית איזה יהודי שרוצה לעזור לאיזה מישהו, תדע אם תוכל להפנות אותו אליי. כי אני באמת, אין לי כלום, בשבילי זה עזרה באמת באמת גדולה, אני מודה לך מאוד אם תעשה את זה. רון, כך הוא אמר לו מפורש במילים האלו. מפורש במילים האלו הוא אמר לו את זה. תשמע טוב, באותו ערב, שהוא הרים אליו את הטלפון, באותו ערב, חבר שלו בארצות הברית אמר, רגע, למי אני אפנה? למי אני אלך? אני מתבייש. אבל... הוא אמר, טוב, אמרת לי, אני שומע את זה בראש שלי, ונראה מה אני יכול לעזור. עידן. באותו ערב, הולך לבית המדרש ללמוד שם, בליקוד בארצות הברית. באמצע הלימוד, באים שניים, אחד מבוגר, אחד צעיר. מתיישבים בספסל מולו, לפניו, ולומדים ביחד. לומדים. עכשיו, הוא נמצא מאחריהם, לומד, טוב. ופתאום באמצע הלימוד שלהם, הם הפסיקו. אותו יהודי מבוגר פונה לצעיר, לחברותה שלו. תגיד לי, אתה מכיר איזה מישהו מארץ ישראל שעומד לחתן ילד עוד מעט? אמר, למה אתה שואל? אומר, אני צריך לחתן ילד. כך הוא אומר, אתה בן האחרון שלי. ואני רוצה, מתי שהבן שלי מתחתן, אני רוצה לשמח עוד חתן וכלה שמתחתנים באותו יום, שישמחו גם הם, ואז זה זכות לבן שלי שמתחתן, שיהיה לו שלום בית טוב בחיים. יש איזו סגולה שביום השמחה שלך אצמח גם אנשים עניים ומסכנים, וברור עליו, כמו ששמחת אותו, גם הוא שמח אותם. עכשיו, זה שמאחרם שומע את זה, אמר, אולי אני אציע לו את ההצעה של חבר? זה שגשר להם מארץ, חבר שלי, אולי אני רוצה לעזור להם? טוב,
הם לבתיהם המשיכו בלימוד שלהם, אחרי שעה הם סיימו את הלימוד, אותו יהודי מבוגר שאמר את הדבר הזה, קם והלך לו, הצעיר נשאר שם. זה שישב מאחריהם, פונה לצעיר, תגידי, מה בדיוק הוא אמר לך, מה הוא התכוון? ואתה, הוא מחתן ילד עוד מעט. הוא רוצה לעזור למשפחה בארץ ישראל, שגם היא מחתנת את אחד הילדים שלהם, לעזור להם. אמר, תראה, בדיוק היום פנה אליי חבר שלי מהארץ, אני, אין לו כלום, הוא מחתן בת. הוצאות החתונה הם באזור 7,500 דולר, ואין לו כלום. הוא ביקש ממני, אם אני מכיר מישהו, שאני אפנה אליו. אומר, בוא נבדוק, אבל אם החתונה היא באותו תאריך, כמו שהוא רוצה. שהוא בא הרים טלפון לחבר שלו בארץ, מתי התאריך של החתונה? כך וכך. אותו צעיר הרים טלפון למבוגר שדיבר איתו מקודם, מתי התאריך של החתונה? בדיוק באותו יום. דניאל, בדיוק באותו יום. שידך ביניהם, שלח לו לארץ 7,500 דולר, כל הצעות של החתונה עליו. זה נקרא ישועת השם כערף עין. הוא ישב ולמד כאן בכולל. ישב! אבל יש לי השתדלות. נראה לי טלפון אחד. אחרי הטלפון הזה הוא שכח מהכל, המשיך ללמוד. אמרו לו, מה אתה עושה? אומר, מה אתם רוצים? אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו. אני באתי, עשיתי השתדלות, דיברתי עם בורא עולם, בוטח בו שהוא יעזור לי, הנה הביא לי. ישועת השם כערף עין. הבוטח באדוני! יוסי, הבוטח באדוני חסד? יסובבנו. תראה מה כותב בספר אוהב ישראל פרשת נוח. רון, זה גם קשור אליך, משהו מדהים, מדהים, מדהים. אביעד, אני רוצה שתשמע את זה. ספר אוהב ישראל. באמונה יש כוח אדיר. תראה מה הוא כותב. על ידי האמונה יומשך הדבר ממקורו ויבוא. על ידי שאתה מאמין בהשם ובוטח בו באמונה שלמה על איזה דבר מסוים, הדבר הזה יבוא אליך בשלמות גמורה. מפורש הוא כותב את זה. יבוא אליך בשלמות גמורה. אבל תראה את ההמשך. כתוב בספר מאור ושמש. תראה איזה משפט, דניאל, תראה איזה משפט, מתנאל, תראה מה זה. רון, תשמע, המשפט הזה הוא העיקרי. על ידי האמונה יכול האדם להחיות מתים, להפוך כסף לזהב. על ידי האמונה האדם יכול לשנות את כל דרכי הטבע. מי שיש לו אמונה אמיתית, אינו מתיירא משום דבר, הוא מובטח לו, שלא יזיק לו שום דבר בעולם. תאמרו לי, אחי ורעי יקרים, מי יכול לומר מילים יותר גדולות ועצומות מהדבר הזה? מי יכול? אביעד, עוד פעם, מאור ושמש. על ידי אמונה יכול אדם להחיות מתים, מפורש. להפוך כסף לזהב. לשנות את כל דרכי הטבע. ומי שיש לו אמונה אמיתית אינו מתיירא מכלום, הוא מובטח לו שלא יזיק לו שום דבר. מה אתה רוצה יותר מזה? הנה, ראית? ראית את זה בחוש. אותו יהודי הפך עין ליש. כלום לא היה לו להשיא את הבת שלו, כלום לא היה לו. ובין רגע מה? הרוויח 7,500 דולר, כל הוצאות החתונה. כן, עושים חתונות זולות, לא חתונות יקרות כמו היום. מאוד, הייתי בזה. זכיתי לחתן כמה זוגות בחודש האחרון, זה 200,000 שקל חתונה, אז הדברים האלה, תגיד לי, מה זה? זה 280,000 שקל, רק החתונה. ארבע שעות, כן. אני אומר לכם, זה לא יאומן. תגיד לי, מה זה? אני אומר, זה בכאב. מי אחרי החתונה שבכלל זוכר את החתונה? ומאה, אז הולכים לעוד עשרות חתונות. מי זוכר את הדברים האלה בכלל? לא, חבל, קח את הקצב הזה של האירוע, תקנה בית. לא יודע מה, תן אותו למסכנים. אתה יכול ב-250,000 שקל לפתוח כולל במשך 3 שנים עם 10 אברכים. לא, עדיף רון. איזה 3? הרבה יותר משלוש שנים. איזה? 10 שנים אתה יכול. 10 אברכים, 2,500 שקל כל חודש. 10 שנים! ואז גם מובטח לך שלך שלום בית אמיתי בחינוך הילדים מצוין וברכה בבית. מה אתה עושה בחתונה? חומוס ולחמניה. מה צריך יותר מזה, מה? מה הבעיה? מה צריך יותר מזה? ותהיה שמחה אמיתית, תאמין, יבואו וירקדו כולם באמת. בחתונה
רבע עוף, כן, מה צריך יותר לדבר הזה? מה צריך יותר מזה? תאמין לי, אבל באמת, אבל אנשים יבואו מהלב שלהם. למה? לא יהיה להם לחץ כמה להביא ואיך להביא ואין נעימות, יבואו אמיתי מהלב שלהם. אמיתי מהלב! הוא קיבל $7,500 לחתונה שלו, בגלל הביטחון שלו. אומר מאור בשמש מפורש, אתה יכול על ידי אמונה להפוך כסף לזהב. כסף לזהב. להחיות מתים, רון, הנה להחיות מתים! להחיות מתים! ומובטח לו שאם יש לו אמונה אמיתית שהוא לא מתיירא מכלום ולא יזיק לו שום דבר בעולם. אתה יודע כמה אנשים פוחדים? אתה יודע כמה אנשים יש להם חרדות? אני אומר את זה בכאב. כמה? וואי, כמויות. אתה יודע כמה אנשים פוחדים אפילו מעצמם? מה אשתו תעשה? מה ילדים יעשו? מה הבוס יעשה? אין להם שום כוח בעולם לכלום, יש להם פחד אדיר. אתה יודע כמה כאלו יש לך? אדיר! ועל ידי אמונה, הפתרון היחיד להינצל מבעיות של פחד, של חרדות והכל, רק על ידי אמונה אמיתית וזהו. אין למעלה מזה. דניאל ידידי, מובטח לו, הנה, על ידי האמונה, הוא לא יתיירא מכלום ולא יזיק לו כלום, מפורש. אי רצון שהדבר הזה יתקיים בנו. אז כולנו להיות מוגנים, שכלום לא יזיק לנו. לכן אי רצון ונאמר,